progress. נו, איזה כיף. אז היום אנחנו מתחילים to sparkle our minds together, וזה ככה תקופה משוגעת, מטורפת, של, אפשר להגיד, אי-ודאות על בסיס יומי. אנחנו כבר די התרגלנו לזה, נכון? ממש, כן. ו... כל יום משהו, את יודעת. כן, והיום שרי ככה הגיעה, ותודה על הזמן שלך אחרי יום כל כך עמוס. שרי שמנהלת את כל הנושא של תקשוב בעיריית רמת גן, ומרצה בחדשנות וטכנולוגיה, גם באונו, נכון? גם באונו וגם בבר אילן, אם גם אני לא טועה. באקדמית רמת גן. רמת גן, נכון. זהו, ואיפה לא? ולפני שככה עלינו ללייב, דיברנו על איזשהו פרויקט מדליק שאת עושה בגוגל, שאולי אחר כך תשתפי אותנו גם בזה. אבל אני רוצה להתחיל וקצת לדבר על עכשיו. מה המערכת החינוך הזאת היא צריכה? מה היא צריכה? מעבר לצמצום כיתות ומעבר לכל הדברים, קודם כל ברק בעיניים. איזשהו משהו שהוא חדש, שהוא חדשני, ש... אני רוצה לראות מורים שמגיעים בשמחה לבתי ספר ולא סופרים את השעות. אני רוצה לראות תלמידים שלא רוצים לחזור ולא מקשיבים אם יש צלצול או לא. אז אני מאוד מאמינה בכוח האדם במערכת הזאת. הם צריכים המון עזרה. לא פשוט. המערכת מאוד מורכבת ומאוד demanding לתוצאות ומבחנים, ולא נותנת כמעט חופש פעולה. אבל אני מאמינה שמורים שרוצים לעשות משהו אחר יכולים לעשות את זה. ובעצם הרעיון של Sparkling Mind זה להביא, ליצור איזושהי קהילה של חדשנות, של יצירתיות, של שילוב של חינוך, טכנולוגיה, פדגוגיה וטכנולוגיה, וזה הכל. וליצור איזשהו זיקוק. אבל בימים כאלה אני... איך אפשר להתחיל שגרה? כאילו... איך אפשר להבין מה עובר על אנשים שלא נמצאים בבית, שנמצאים בממ"דים, רחוקים מהבית? אני לא יודעת בכלל איך תראה שנת הלימודים, אנחנו עוד קטונו מלדעת, אבל בחרתי איזשהו שיר יפה של עידית ברק, שאני קוראת את השירים שלה, ולא יודעת, משהו נגע בי בשיר הזה, שאני אקריא ואז בטוח גם את. ואתם תתחברו לזה. אז עידית ברק קוראת לזה ביבשה בתוך הים. רציתי לכתוב שסוף סוף יצאה שמש. כותבת חטופים. רציתי לכתוב שהטבע קורא לי. כותבת מנהרות. רוצה לכתוב על חירות. להניף את העט, לבקוע את הדף לשניים. הדף נקרא. מנסה שוב את כוחי. כותבת זמן. רואה שאין זמן. את נושמת. כאילו זה התחושה של כולנו לדעתי, שאנחנו לא יכולים ליהנות באמת מזה שיצא השמש, כשאנחנו יודעים שיש חטופים שלא רואים אור יום. אנחנו לא יכולים ליהנות מהטבע, אם אנחנו יודעים שאנשים שלנו נמצאים במנהרה. אין באמת איזושהי שמחה שהיא עד הקצה. מתחברת לזה, שרי? זה בועט בבטן, כל מילה ומילה פה. ואני אני חושבת שזה לא מביא אותנו לאיזשהו פרופורציות, כל דבר קטן שקורה לנו ביום יום, שאנחנו מתעצבנים או משהו לא מסתדר לנו, פתאום אנחנו רגע, וואו, עוד הרוגים ועוד פצועים ועוד הותר לפרסום ועוד ההוא רוצה לתקוף וההוא תוקף ועוד כתומים שאנחנו רואים על המסך. זה פשוט פשוט קשה, קשה. קשה. אנחנו מציאות מאוד מאוד מורכבת, שהיא לא נגמרת, כמו שאת אומרת, כאילו. אחרי כמה שנים החלה קורונה, כן. ואז אחרי קורונה, ואחרי קורונה, ואחרי קורונה, ואז התחילו מלחמות ומלחמה, ועוד פה ופה, ולא... כן. פשוט שלח לי שקט, כמו במילות השיר. כן. אז הלב נקרא, ויחד עם זאת אנחנו מנסים לצמצם את החושך ולהאיר יותר את האור, והדרך שלנו באמת היא להביא את זה לתוך מערכת החינוך. אני מאמינה שאנחנו יכולים לעשות את זה לא כאדם אחד, כיחיד, אלא כשיש אור גדול. אמרו את זה הרבה יותר
חכמים ממני שכשיש אור ועוד אור ועוד אור, אז אפשר to sparkle bright ו to light up the world, וזה באמת, זה באמת הרעיון של sparkling. ואני מכאן ככה יוצאת על, יוצאת אלייך ואומרת, באמת זכות גדולה ואני כל כך שמחה לארח אותך פה היום כמנהלת מחלקת תקשוב באגף החינוך של עיריית רמת גן, שעושה המון דברים. איך רק היום אמרנו שאין, אין, אי אפשר להגדיר את התפקיד הזה. ואני, מה שאני אוהבת זה את התפר שלך, של, יש לך מין תפר מיוחד וייחודי לך של צבא, אקדמיה, חינוך וחדשנות. ואת בעצם מביאה ניסיון מאוד מאוד עשיר מהשירות הצבאי שלך, בתפקידים מעניינים שתכף תרחיב עליהם בתחום של ההדרכה והחדשנות, והובלה של פרויקטים חדשניים היום. ואני רוצה ככה לשמוע על האתגרים, על ההצלחות, על הדרכים, על היצירתיות, שאת בוחרת כל יום בעצם מחדש. אפשר להגיד שהרקע שלך שונה בנוף של קהילת האדיוטק, אנחנו מכירים כולנו את הקהילה הזאת, התחלת מחינוך במט"ח, חזרת לחינוך, בדרך עברת לשוק הפרטי, העסקי, הצבא, ושוב חינוך, אז אולי ככה תעשי לנו סדר, מה הוביל אותך לבחור במסלול של לימודים, של טכנולוגיית למידה? קודם כל צריך להגיד שאני בכלל התחלתי את הלימודים שלי הראשונים בקולנוע ואנימציה בספיר, ופתאום שמתי לב שכל מה שמעניין אותי בתהליך היצירה זה לא עכשיו לעבוד לפרסומות או לכל מיני דברים כאלה, שכל החברים שלי לכיתה זה מה שהם כיוונו, או לקולנוע בכלל. אני, כל מה שעניין אותי זה כל פעם לייצר תוצרים לתהליכי למידה. ואז אמרתי, רגע, משהו כל לא מסתדר, כאילו, אוקיי, אז אני יודעת לעשות אנימציה, אז אני מבינה קולנוע, אבל בסוף תמיד זה מתחבר לי לעולם ההדרכה והלמידה. ואז כזה התחלתי לחקור על התחום ולחפש בזה, וגיליתי שיש ממש תואר כזה, טכנולוגית למידה ב-AJT. אמרתי, טוב, כאילו, אמרתי לסיים תואר ראשון, מה אני אעשה? כי אני הולכת תואר שני, אבל אז אין לי את הבסיס, אני דווקא רוצה ללמוד את הבסיס. כזה התחבטתי עם עצמי, כבר אמרתי אולי אני אעזוב, מה שנשארה לי, נשאר לי ממש מעט, כאילו מהשנה האחרונה, ואני עם קוטים, לא הייתי מסוגלת כרגיל, אז פשוט בשנה האחרונה, מה שנשאר לי, החלטתי להתחיל במקביל עוד תואר ראשון בטכנולוגיות למידה ב-AJT, עשיתי כזה שנה של כזה ספיר חולון כזה בין לבין, ואיך בעצם זה השפיע, זאת המטורף. אומרת, הלימודים על הקריירה המקצועית, אחרי הבחירה שלך, אחרי הלמידה. וואו, אז קודם כל זה צורה מטורפת, כי צריך להגיד שגם משם המשכתי לעוד שני תארים בחינוך תקשוב ולמידה וחינוך טכנולוגיה ולמידה, וגם עשיתי תזה בתחום, ושואפת גם כבר לדחוף את עצמי לדוקטורט, דבר שממש מאוד מאוד בקרוב. זה השפיע, קודם כל צריך להגיד, גם בהיבט המקצועי, זאת אומרת, גם בדברים שלמדתי והלכתי ליישם, וגם בדברים שאנשים שפגשתי בדרך, אם זה מרצים שאתה פוגש, או אם זה סטודנטים עמיתים שעובדים איתך בקבוצות, שהם עובדים בכל מיני תחומים כאלה, אז אתה נחשף לעשייה כזו ואחרת. אני אתן לך נגיד דוגמה, נגיד עשיתי יחד עם, בזמנו בצבא, יחד עם חיילים שלי, פיתחתי קורס של למידה אינטראקטיבית באמצעות סטורי ליין, יש אותו בקמפוס AL היום, כבר אז היה. זהו, זה משהו שהוא, כן, התחלת את זה, היום זה נשים, כן, כן, מתאים. עושים בזה הרבה, זה עוד היה בגרסה של סטורי ליין נכון. 2, זו כאילו הגרסה הייתה השנייה אז, אם אני לא טועה, משהו כזה. אז כאילו זה לא מספיק, רק למדתי פיתוח לומדה ועשיתי לומדות, אז ממש למדתי פיתוח קורס מקוון, אז פיתחנו קורס מקוון, ואז זה לא הספיק לי, זה אז שהלכתי לתואר שני והתעסקתי במחקר, אז עשיתי ממש סמינרים על זה, ועשיתי כאילו פיילוטים, ועשינו הפקת לקחים מזה, כאילו ממש מכל הרבדים, זה כאילו הייתי באה, הייתי אומרת, אוקיי, מה למדתי, מה מיישמים, כאילו זה היה כזה, אפשר להגיד, שדה מחקר מדהים שהבאתי תעשייה כאילו לשטח עצמו, לתיאוריה, להתנסות. אפשר להגיד שיש בך משהו שאת תופסת את האקדמיה, אבל ישר זה נכנס לך ל... זה לא נשאר ברמת ה... זה כן, נשאר תיאוריה, עובר לרמת נכון. היישום והעשייה אני גם קוראת מאמרים, אני כבר רואה את היישום. כן. אני כאילו מדברת כבר את היישום, אני כבר מבינה
לפעמים אני רק קוראת את זה, אני כבר יודעת מה הולך להיות, ממשיכה את המאמר, אני אומרת, בואי, זה ברור. כאילו, אז כבר, כשאתה מגיע מהשטח, אז אתה כבר יודע לשתות את הדברים האלה בצורה הזאת, וזה לא נשאר בתיאוריה אצלך. כבר זה, אתה רואה את ממש. היישום של זה. איזה אתגרים בכלל היית צריכה להתמודד איתם כאישה, כראש תחום של מו"פ וחדשנות בצבא? זה הרי עולם די גברי. טוב, אני חייבת להגיד שמצאתי לי תמיד את הנקודות האלה, ואף פעם לא נתתי למקום של הגברי, כאילו להביא את זה לידי ביטוי בהקשר הזה. האתגרים דווקא לא מההקשרים האלה, אתגרים יותר ממקום של חזרתי לשירות הצבאי, זה בעצם שירות שני, זה לא שירות ראשון, זה היה בגיל 28 להתגייס מחדש, זה היה להגיע למקום שאני מגיעה עם דרגה נמוכה, אבל בעצם כבר עם שני תארים ראשונים. מאוד מנוסה מהתעשייה, היה לי המון ניסיון גם מקצועי, עבדתי בתחום, ופתאום כאילו הייתי צריכה להיות בדרגה מאוד זוטרה. כאילו פתאום אני לא יושבת בדיונים מאוד בכירים, קבלת ההחלטות היא, כאילו אני יותר גורם ביצועי. וזה קצת, קצת מורכב, לא כי האגו, ממש לא במקום הזה, במקום קצת יישומי, את לא כל כך יכולה באמת להוביל שינויים. תמיד היו אומרים לי, מה את נלחצת? ברגע שאת פותחת את הפה, מילה אחת, יודעים שאת צריכה להיות בזה. ולאט לאט באמת, היו מפקדים שאמרו לי, אל ביטחון. תדאגי, זה פשוט ככה, לא הביטחון, עצם ההכרה, עצם זה שיודעים שזה לא הטייטל והפרסונה ומה שהיא מביאה לתוך זה, יודעים שהיא צריכה להיות נוכחת בדיונים האלה, כי אחרת זה לא יתקדם למקומות באמת מתקדמים. וזה מה שפשוט קרה. אני חושבת שהאתגרים המורכבים מעבר לסוגיה הזאתי, זה היה רגע להבין שאנחנו, אני פתאום נכנסת למסגרת של צבא. הפכתי כבר, כאילו, גיל 28 חוזרת, כבר לא, גם מבחינת הבשלות שלי, זה לא באותו דבר כמו בגיל 21. וגם פתאום אני כאילו, מה קשור צבא? אני התרגלתי לאזרחות, לנהל אנשים. מה קשור צבא? מה קשור פיקוד עכשיו? פתאום עוד פעם להיכנס רגע להבין איך עושים את זה, לקח לי זמן, עשיתי גם הרבה טעויות בדרך, ולמדתי באמת איך להיות לידרית. בתוך התהליך הזה, ולא באמת רק על ההיבט של התיקון. ובסופו של דבר, גם בכל הקשיים והאתגרים, זה מה שקידם אותי להביא את הדברים האלה קדימה. צריך להגיד גם שיש הרבה דברים שלמדתי וגם הבאתי איתי אחר כך. אם תסתכלי נגיד, היבטים כמו תהליכי רכש, כאילו מה קשור בלמידה, אבל בצבא יש המון מסורבלות. פתאום נכון. כשנגיד הגעתי לעירייה אחר כך, אז כשאומרים לי תהליכי רשת, אני אומרת, עכשיו גם כאן דברים לוקחים הרבה זמן, אבל אתה כבר לומד את זה, כי אתה לא נבהל פתאום, זה שמה זה משרד הביטחון, זה גם אותו עיקרון. זאת אומרת שזה תהליכים שקורים בצבא, הצלחת להכניס בעצם אחר כך לעולם האזרחי, בגלל זאת אומרת, המורכבות שהייתה לך בצבא, יכולת לעשות את זה אחרת להטמיע בקלות. אותה. כן, להניע את זה. גם בתהליכי למידה, צריך להגיד. זהו, אז רציתי לשאול, תהליכי למידה, משהו שהכנס כתהליך למידה בצבא, אוקיי? הבאת אז אותו לעולם אזכור החינוכי? שבצבא הייתי בתהליך, ממש בעולם הלמידה, ברמת פיתוח למידה, וכאן אני יותר מתעסקת יותר ברמה של ניהול, לפעמים אני כן צוללת גם לפרקטיקה בעצמי בפיתוח, אבל זה גם לא פיתוח הדרכה, זה קצת שונה. אז כן היו דברים שזכרתי שבחנו, אבל זה לא התאים. בסוף, ב-state of mind, אני בטוחה שגם הרבה אנשים כמוני מסתכלים בגישה הזאת, אני עובדת, הראש שלי עובד סאמר. מודל סאמר זה החיים. תמיד אני אומרת לסטודנטים שלי, אין על המודל הזה. זה וככה, מודל. למי שלא מכיר, רק נאמר שזה מודל שמדבר על איך הטכנולוגיה, איך אנחנו לוקחים את הטכנולוגיה לעולם של, היא מאפשרת לנו התבוננות אחרת, שזה summer, זה summer substitution, תהליכים שבעצם יש ארבעה רבדים, summer augmented, נכון? modification ו-redefine. איך אנחנו עוברים לשלב של to redefine the way we teach. זה מודל שכאילו נותן איזשהו זרקור, איזשהו אור, לדרך שבה אנחנו משתמשים בטכנולוגיה. בדיוק, הוא בא ואומר, איך אני אסתכל על האמצעי הטכנולוגי שלי ואני נכון. אתן לו ערך מוסף פדגוגי. אם אין ערך מוסף פדגוגי,
אני לא מייצרת תהליך של שינוי. ובאמת הארבע האלה מתחלק, ארבעה שלבים מתחלקים לשניים. נכון. שהשניים העליונים זה באמת תהליך של שינוי. אז נכון. ככה המוח שלי עובד ברגע שלמדתי את מודל סאלב כבר את לפני לגמרי המון המון שנים. ב-redefine. כן. את לגמרי ב-redefine. אנחנו בזמנו פיתחנו מודל שנקרא TTL, Tech Teach ו-Learn, שגם מסתכל על דברים אחרת, אבל אני מאוד אוהבת גם את סאמר, והוא נותן איזשהו סדר לדברים. ואחר כך נותנים להם קישור על זה. את יכולה ככה לתת איזשהו אור על ההבדלים בין פיתוח הדרכה בצבא לפיתוח רגע, הדרכה שנייה, אני בצבא? רוצה לספר לך משהו על זה. יאללה, ספרי. להגיד, שנגיד אני, היה לי שם התנסות עם איזושהי פלטפורמה שקוראים לה אקסליום, פלטפורמה שעוסקת באסטרטגיות של מיומנויות חשיבה חישובית, שאז זה היה בכלל קטע של חיילים בצבא. ופתאום כאילו אמרתי, טוב, מה זה קשור כאילו לחינוך ולילדים? זה גם יותר אנדרגוגיה, פדגוגיה, זה בכלל לא טוטליה. ואז גיליתי שממש יש להם מערכים מגני הילדים ועד כאילו צבא. ואנחנו כבר כמה שנים עובדים עם התוכנית אצלנו ברמת גן, ועשינו את האדפטציות המותאמות וכמות התצפיות והשינויים, ממש ברמה של מנהלת אגף החינוך נוכחת בשיעורים ומעירה הערות. וזה נגיד תוכנית אחת מדהימה שהתאמנו. אמצעי קצה, אז אני זוכרת שבחנו מסגרת אינטראקטיבית שמדביקים ככה על לוח במקום מקרן, כן. ואז זה לא התאים לנו. ראינו בזה פיל לבן, גם את המקרן, אמרנו זה לא מתאים. ופתאום אמרתי, וואי, אני רוצה את זה. אני לא רוצה מדפסת משולבת, כי אני אסתובב עכשיו בגרשיים, כי ככה אני רואה את המקרן האינטראקטיבית. אני רוצה מוצרים נפרדים. באמת באתי והטמעתי ועשיתי פיילוט ראשוני, לא אוהבת את המילה פיילוט, אבל עשיתי וניסיתי, ועפו על זה. במיוחד האוכלוסייה של החינוך המיוחד. אז הרבה דברים, גם אם הבנתי, זאת אומרת, חוויתי בצבא ולא השתמשתי, זכרתי, בנתי, ואז הטמעתי והבאתי את זה לתוך עולם החינוך. אז יש הבדלים בין פיתוח הדרכה בצבא לפיתוח הדרכה במערכת חינוך אזרחי? קודם כל, כן, אבל צריך להבדיל בסמנטיקה. יש פיתוח הדרכה בצבא ופיתוח הדרכה באזרחות, שם יש הרבה דברים שהם דומים. הדברים השונים זה יותר מערכת, מורכבות של מערכת, אבל אני חושבת שהסוגיה של החינוך זה הרבה תוכנית לימוד. זה לא, אוקיי, תפתח לי מוצר מדף, או תפתח לי זה, או אין כסף, אז תעשה לי את זה רק יותר קצר, ומה שיהיה אפשר נעביר, זה לא עובד ככה. זה ילדים שאחר כך אין, הם לא יישארו כיתה של הדבר הזה. יש לנו תוכנית לימוד, וצריך להיצמד אליה, וצריך לדאוג להעביר את התחומי, את אחוז הליבה שנדרש להעביר. ויש איזה בקרה, ויש איזה ביקורות, לא רק בקרה, ויש תינונים, ויש הורים, שזו עוד קהילה שמעורבת, אתה לא יכול להגיד להם, אה, זה לא מתערב, כאילו זה לא עובד ככה. מתערבת, כן. והילד צריך להתקדם לשנה הבאה, ולאט לאט לאט גם להגיע לבגרויות, וזו החותמת שלו לשלבים הבאים בחיים שלו. יש כאן המון המון מורכבות על ההשפעה של ילדים בסוף. וככה שזה לא דבר שאפשר להגיד, אוקיי, לא תעשה, אז ההוא יקצר לך תהליכים, ההוא, זה לא עובד ככה, כל הקומבינציות האלה. אין כל כך קומבינות, בסדר? זה לא... אנחנו רואים איך הקורונה, אגב, כל ה... איך היא השפיעה ואיך היא יצרה פערים ואיך מתמודדים עם זה, ועכשיו אני בכלל, התקופה הזאת, שילדים כבר 10 חודשים מחוץ לבתיהם, בצפון, נכון. זה אני משפיע. רוצה להגיד את זה, אבל יש משהו טוב על שהקורונה עשתה. אם את זוכרת, לפני תקופת הקורונה, אני אגב נכנסתי חודש אחרי, לפני הקורונה. לעירייה. לפני הקורונה היה את הדבר הזה שנקרא תוכנית התקשוב הלאומית בעולם החינוך. ולמעשה תוכנית התקשוב הלאומית, בקיוטי אם אני כאילו לא טועה בדיוק בזה, דיברה על זה שבית ספר בא והוא עונה על תוכנית התקשוב, הוא עושה איזשהו יישור קו, קצת כמו מסלו אני קוראת לזה, יישור קו בכל הנושא של תשתיות, אמצעי קצה, מנגיש בבית ספר איקס מחשבים פר ילד, מרגיש תקשורת, ונצמד אליו רכז תקשוב שיש לו את השעות, ובעצם הוא מתחיל להטמיע את הדברים בצורה גם מתקשבת סביבות ענן, מייל ארגוני וכל הדברים. ואיזושהי סיסטמטיות של סדר, אין לרדת מזה. ופתאום התוכנית הקורונה שאיפה להיצמד לתוכנית התקשוב. באה ואמרה, אני נותנת לבתי הספר תקציבים, אבל הם חייבים להיצמד לדבר הזה, ומעכשיו ואילך אין לרדת מזה. וזה יצר סדר. אז יש דברים טובים שהיא בטח. עשתה, היא הכניסה אמצעי קצה, היא עשתה את היישוב נכון. קו, והדברים האלה, לא בכל מקום, אני יכולה להגיד על הרבה מגזרים, שם עדיין יש פערים, בסדר?
אבל יש גם מקומות שזה עשה טוב. רק גם דיברו הרבה על למידה עצמית, על נכון. העובדה שאת צריכה בעצם לגייס את עצמך ללמידה, להיות עם אחריות, עם ניהול זמן, וקצת יש דברים שנשארו ויש דברים שככה התמסמסו. אבל כמו כל דבר, צריך כל הזמן לשמן את העולם הזה. אני רוצה כן להתעכב ככה על הקשר בין צבא וחינוך. Okay? בכל זאת, שירות צבאי עשיר, לא שחזרת רגיל. אליו, מה? לא שירות רגיל. לא שירות רגיל לגמרי. איך זה השפיע על הקריירה המקצועית שלך בחינוך? אגב, לא סיפרנו. לא סיפרנו על התפקיד שלי בצבא. תגידי אני כמה. הייתי ראש תחום מחקר ופיתוח וחדשנות ולמידה שנקרא בעיריית מו. להדרכה, עיר הבה"דים, בתוך מדור שנקרא מדור טיל, טכנולוגיות יהודיות להדרכה. יחד עם צוות מדהים, באמת, אין כמוהו, ראש מדור מקצועי, אין, לעילא ולעילא, איש פיתוח הדרכה בכל רמה חברה, באמת, עד היום. עמית שלי, שהוא התעסק בווידאו, ועוד חיילים סופר מקצועיים, וכל פעם היו גם עוד הנגדים שהצטרפו אלינו. יצירתי, צוות המון, הכל הזמן, יצירתי. הכל יצירתי, כל הזמן יצירתיות. ואני חושבת שכאילו רגע ברמה של השפעה על הקריירה המקצועית, והקשר הזה בין צבא וחינוך, אני חושבת שזה מאוד בנה אותי הצבא. המפקד שלי אז בזמנו כל הזמן היה אומר לי, זה תפקיד חייך. אז אני לא יודעת אם זה תפקיד חיי, אבל אני חושבת שזה עשה לי המון. זה נתן לי המור, את אומרת, הספרקלינג זה ממש, זה הייתי ככה פה, כזה, שינה שעה, כזה. כולי כזה בעיה, גם היום זה קורה לי, צריך להגיד, זה כנראה גם משהו באופי. נכון. ותכף אני אספר לך על תהליך שקרה לי בחיים בשירות הצבאי, ולדעתי משם זה החל. אבל זה מאוד בנה אותי, היה לי איזה חייל שאמר לי פעם אחת, אני נועדתי להזיז גבינות, להזיז הרים. אמר לי, דברים גדולים, אתה יודע שמזיז הרים, את להניע, כאילו, זה דברים. ואני חושבת שזה באמת בזכות התפקיד הזה בצבא. גם עשיתי עשייה וגם למדתי איך לעבוד עם דרגים בכירים, אלופים, סגני אלופים. פסחתי על כמה דרגות בדרך, על כמה אלוף המשנה, כמה תתי פלאפלים, אלופים. פסחת על כל כן, מיני פלאפלים. פסחתי על כמה, אבל בין לבין גם. ועד היום אני בקשרים מאוד טובים עם המון מפקדים בכירים שהיו לי או שהיו ככה שעבדתי איתם. לא מזמן נפגשתי עם אחד המפקדים הבסיסים שלי. ובאמת, עשינו דברים מדהימים, וזה לי מאוד תרם לקריירה המקצועית. אז את מזיזה עכשיו הרים במערכת החינוך. בדלת, ברמת גן. כן. זה יותר קשה, יותר קל. ההר, כמה כבד. תראי, אני נמצאת היום במקום אחר בחיים, בטח גם נדבר על זה בהמשך. כן. תלוי. תלוי ב... יש תלוי הרבה ברמת הרבה. השערות הלבנות שיוצאות כבר. יש משהו, ערכים, עקרונות שאת מעבירה לתחום החינוך וההדרכה. קודם כל, תמיד צוחקים על הישירות שלי, בן אדם של צבא, לא מתווכחת עם לוזים. שמים לי משהו ביומן, ומנהלת שלי, לא מתווכחת. אין, יש צריך להזיז הכל, המפקדת אמרה, שום קו. לפעמים אומרים, רגע, שרה היא לא אישרה, טוב, אין דבר כזה, זה לא רלוונטי, היא לא צריכה לאשר. ברגע שתמו לה בלוז, זאת עובדה, ותמיד צוחקים עליי, רוצים לקבוע איתי דברים, אומרים לי, את זמינה מחר? אני אומרת לו, כאילו, כמה לוז, שבוע וחצי מראש, אל תדבר איתי, כאילו, זה לא, אני בן אדם של לוזים, ברמות מטורפות, מי כמוך יודעת, רצינו לקפה לפני כמה זמן, נכון, וואו וואו. לפתח יומן וזה, לנעוץ, נעצנו. ותמיד אני עושה עוד משהו גם בנוסף, כי אין אצלי משהו אחד. אבל אני חייבת להגיד שאין דקה איחור. אני גם התכווננתי לזה כי ידעתי. ידעתי שאחרת אני אעשה שכיבות צמיחה אם אני לא. אני לא יודעת שהוא יאחל לי. אני בדיוק סיפרתי היום למישהו שמישהו יותר לי פגישה, והוא לא התקן, הוא כאילו קיבל לעצמו, אחרי שהוא קבע איתי. אז הוא אמר, לא, אבל לא אישרתי. אמרתי לו, אתה קבעתי, מה יש לך לאשר? לא הבנתי. ואני הפסקתי לדבר איתו. קשוח. הוא עד עכשיו מחפש אותי, לא. קשוח. אז אבל את כן, אז הלוזים באמת בתהליך העבודה, דיברת על זה, נכון? נכון, אני מאוד, הסיסטמטית הזאת, סדר, ארגון, גם מאז שיש לי גם עוזרת, אז עוד יותר היא עוזרת לי לארגן את הדברים, אבל תהליכי עבודה, שיטתיות, אפילו ברמת
החומרים עצמם, סתם, לא, לא סתם, זה חשוב, אבל בלמידה, מטרות, כאילו הכל אצלי, תמיד יש עם רציונל מטרות. מאחורי, תמיד יש רציונל פדגוגי, תמיד מה, את מתחילה, למה אנחנו פה, מה הרציונל, למה, תמיד צריך כן. להיות כאילו מאוד היגיון בתוך הדבר. תמיד זה הלמה בעצם. זה לא עושים סתם, יש ואני גם משמעות. תמיד מסתכלת על הצד השני באמילי. זה גם. האמילי הזה, כן? אמילי, כן. אני, מה יוצא לי אני, מה מזה? יוצא לי מזה, כן. אז ככה, דיברנו על הניסיון, על הצבא. בואו נקפוץ ככה לתפקיד שלך של חדשנות. ספרי לנו מה את עושה כמנהלת מחלקת תקשוב באגף החינוך של עיריית רמת גן. איזה פרויקטים בולטים? איך את מובילה בעצם את התפקיד הזה, לאיזה כיוונים? להגיד שיש לי כמה כובעים, כאילו שלושה כזה. כובע וחצי זה כובע שמתעסק בהיבט הטכנולוגי. אני אחראית על כל הטכנולוגיות במוסדות החינוך בעיר, שזה מגני ילדים עד העל יסודי, בשיתוף עם מנהל אגף מערכות מידע, אבל כאילו התקציבים גם בסוף יושבים אצלי, שזה גם משהו חדש. והתפקיד השני זה התפקיד הטכנו-פדגוגי. בשונה ממה שהייתי, שהחלפתי את מי שהחלפתי, ובשונה בדרך כלל ממה שיש ברשויות, בהיבט הזה, יש פדגוגיה בתוך ההיבט של התפקיד. נכנסתי לתפקיד לפני כמעט 5 שנים עוד מעט, אז המנהלת שלי, מנהלת אגף החינוך, באמת שעומדת לסיים את התפקיד עוד כמה ימים, אמרה לי, אני רוצה, התחלתי לבוא אליי, כל מיני רעיונות, אני רוצה לסיים, תעשו ככה, אמרה לי, שנייה. אוי, תגידי לי, אני רוצה שעוד חודש תבוא אליי בעין, וזה ייאמר לזכותה באמת, אני כל פעם מזכירה את זה, עוד חודש תבוא אליי בעין ותגידי לי, מה את רוצה שכשנסיים פה שנה, תסתכלי אחורה ותגידי, איזה ציר הובלתי פה? אז אמרתי, וואו, היה לי אתגר, לא ציפיתי לזה. וניסיתי לחשוב, התחלתי לחפור בתוך מערכת החינוך, מה גם מעניין אותי, לא רק מה הצורך, בסדר? אז בדקתי את השטח, בדקתי אוכלוסיות יעד, בדקתי מה המשרד נותן ולא נותן, איפה הוא מגביל. אז הבנתי שכל הסוגיה הזאת של חשיבה חישובית, חישובית, יש כאלה אומרים מחשובית, יש כאלה אומרים חישובית, ציר של קומפיוטר, מאוד, כן, ציר של מאוד מאוד מעניין אותי. והתחלתי לחפור בתוכניות, אפרופו הצלם שדיברנו קודם, זה נכנס בתוך זה, בכל מיני תוכניות, מה הן נותנות, מה אני רוצה, מה זה, עשיתי כל מיני התנסויות, שינויים, התאמות. היום אני יכולה להגיד לך שאנחנו ככה. באמת מובילים תהליכים מדהימים, הצגנו לפני שבועיים ומשהו בכנס מיטל, תהליך אחד שיצרנו, אנחנו היינו יחידים, עירייה יחידה שמציגה, עירייה וחברה. יפה, ממש מכובד, מדהים. להציג בכנס מיטל כעירייה, זאת אומרת, זו כן, תפיסה. זה, כולם הסתכלו עלינו כזה, מה? כאילו, מה הסיפור? נכון. וזה בדיוק הפרפרים שמחברים לי את כל העולמות, הכל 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 מתחבר לי. אפילו כשאני הולכת למילואים זה תמיד מתקשר, זה הכל תמיד. והאתגרים? איזה אתגרים ככה מרכזיים יש אז בתפקיד? זרקתי קודם את ההיבט של הכספים. נכנסתי לתפקיד, פתאום אומרים לי כאילו, את שומעת, יש לך איקס מיליונים. מה? כמה? מיליונים? מה? ואז גיליתי לאורך השנה שכאילו, ככל שפותחים בתי ספר יש לך עוד, מה? איך מסתכלים על המספרים האלה בכלל? אחותי הרואת חשבון. תמיד אבא שלי כזה, תחשבי לי, אני אומרת לאבא, לא, התבלבלת, זה לא אני. ילדה שנייה, לא, זה לא. לא בן אדם למספרים, זה ופתאום אני צריכה מעניין להכין זה. טבלאות ואקסלים ולהסביר את עצמי ולחשב, וואו. אבל היום זה כבר כאילו, אני כבר בונה את זה כבר בראש ככה, אם כבר אין לי את האקסל המדויק, אני לא יודעת להתקדם קדימה. אז זה דבר מטורף שלמדתי מהתפקיד הזה. והאתגר הנוסף, שבסוף אני באתי מעולם פדגוגי, והדרכת פדגוגיה. אגב, לצבא הכנסתי את הסוגיה של הפדגוגיה, וזה בדיוק החיבור הזה שנוצר לי. ואני כאילו פתאום נכנס להיבט הטכני. עכשיו, טכני, הייתי בגיל 18 מנהלת רשת, לא עכשיו, מה כאילו. אבל כאילו משהו שהוא לא המיין שלי, כולל מתעסק בציוד, כובע נוסף, הוא הרבה פעמים עוזר לי. כי אם אני צריכה עכשיו להכניס תוכנית לימוד, או אני צריכה להקים כיתה חדשנית, אני כבר בראש יודעת, אוקיי, זה מרחב שיתופי, הוא צריך וי-פיי, הוא צריך זה, ויש לי את הצוות הטכני שיעשה את זה, והוא ייתן את הפתרונות הסופיים, אבל אני יודעת להגדיר מה הצרכים הטכנו-פדגוגיים.
ויש לי את המשאבים, אני יודעת לנהל את המשאבים, אני שולטת במשאבים, אז זה הכל מתחבר בסוף, בסוף זה יתרון, אחי. האתגר הזה הוא גם הרבה יתרון. לגמרי, וואי, תשמע, זה נשמע מעניין, יש מחלום. חלום, מיליונים במיוחד, נתקעתי במיליונים. דיברנו ככה רמת הרבה, גן מובילים בחינוך. לגמרי, דיברנו הרבה על העבודה, על האתגרים, אבל קצת ככה, אם זה בסדר להיכנס לזה קצת יותר לעומק, מה מניע אותך, מי או מה הוא עבורך השראה לאורך הדרך. תראי, צריך להגיד, אמרת נכון שרגע הצגת אותי, יש לי עולם של אקדמיה, יש לי את העולם החינוך ויש לי את העולם העסקי, הביטחוני, הרבה רבדים גם בתוך זה, גם אמרתי גם את המילה מילואים. בסוף, דווקא אצלי זה לא מנטורינג או איזו הרצאת עד, למרות שסוגת המידע התלבט להגיד לך אותו, להגיד לך אותו או לא להגיד לך אותו, ואז אמרתי לא. בסוף, כשאני מסתכלת ביום-יום, ואני נמצאת בשיעור שאני מלמדת סטודנט, או הולכת לכיתה ורואה ילדים בכיתה א', ב', או ד', או ה', או ז', לא משנה, או ח', ואני רואה משתמשים לומדים את התוכניות שאני הייתי מעורבת בהן, או איזושהי טכנולוגיה שאני הכנסתי ועפים על זה, לא מבינה מה זה עושה לי. לפעמים שולחים לי סרטונים, ואת רואה, אני אשלח אחר כך, שהם אומרים, הם מצלמים, ואז הם אומרים, תעשי, תעשי, שרי תראה, אתם יודעים מה זה עושה לשרי? ואת רואה אותי בצד השני, כאילו, כולי מתרגשת, כי זה זה. זה מה שאני כאילו מרגישה, וואו. ואני הולכת לישון עם זה, ופתאום עולים לי עוד רעיונות. זה כאילו, זה מה שעושה לי את ההשראה. המקום שאת רואה שאת הצלחת לקלוע, עשית כן, משהו. שזה מגיע גם לקצה. זאת אומרת, ממש, מרמת כן. התוכנית, מרמת התקציב, בסוף מה קורה לילד? איך זה... מרמת הרעיון, לימור. כן, מרמת יש לי הרעיון. איזה רעיון, לפני כמה שנים, לפני איזה שנתיים, ראיתי איזה רובוט, סיפרתי עליו, על ערכת מטאטאלב, כן. מה שהצגנו במיטל, ראיתי לפני איזה שנתיים, ואז אמרתי, אני צריכה אבל מישהו שיפתח, אין לי את הזמן לשפתח הכל בעצמי. ופתאום, לפני שנה ומשהו, יצרתי את החיבור הזה עם איזושהי חברה, וישבנו לעבוד על חומרים, ופיתחנו את זה, ואז אני רואה את ה... איך הילדים עפים את זה ומשאירים פתקים למנהל שאנחנו רוצים עוד שיעור כזה. המורים רוצים, רבים על ללמד. לא ראיתי דברים כאלה. אז אני כאילו אומרת, וואו, עשיתי משהו טוב, כאילו. יש לך איזה שהם דמויות או חוויות אישיות מנטורים שסייעו לך ככה להתקדם ולהתפתח שעזרו יש לך מנטורים, בדרך? יש לי כמה, ובא לי לציין את כל הגילות, גילה קורץ, פרופסור גילה קורץ, ודוקטור גילה לוי עצמון, וואלה, ופרופסור אתם דוד טובים, אין חן לך עצוב מזה. האגדי, אני לא אצא מזה בחיים, פרופסור בסדר. דוד חן האגדי, ודוקטור ענת כהן, כן. באמת כל האנשים האלה שמלווים אותי, אבל דווקא בא לי לספר לך חוויה, את כל המגע, אחד שאת אומרת הוא עולם בתחום עולם, שלך. עולם, עולם גם בחיי, עולם בחיי האישיים, בסדר? כולם היו בברית של הילד שלי, זה ממש אנשים שהם כאילו חלק מחיי. אבל אני רוצה לספר לך דווקא על תהליך שחוויתי בחיים. אני במהלך השירות הצבאי התעקשתי לצאת למסע של עדים במדים. מה שאמרתי להם, אם אתם לא מוצאים אותי, אני פשוט אלך לבד עם במדים. אמרו לי, אסור, זה אחי. בקיצור, יצאתי למסע. בדרך כלל מי שחוזר מהמסע הזה, במיוחד כשהוא מסע במדים, לפולין את מדברת, מסע לפולין, מסע כן? עדים במדים לפולין, כן. מי שחוזר מהמסע הזה הוא בדרך כלל חותם עוד. ואני דווקא לא אכפת לי לחתום, אבל זה לא היה כאילו, דווקא לא עפתי על לחתום. פתאום הבנתי מה הייעוד שלי בחיים. הייתה לי הברקה כזאת ואמרתי, וואו, אני נולדתי, באתי לעולם הזה כדי לקדם טכנולוגיות למידה, לא משנה במה. און, בהיסטוריה, פרטי. בחינוך, לא משנה במה, אני צריכה לדאוג לעשות את זה בכל מקום שאני אהיה, אני חייבת לעשות את זה הכי טוב שאני. עם התשוקה הזאת, אני כל פעם, מן הסתם יותר ב... את יודעת, ביום השואה, זה עולה לי, אני... זה בוהק בי יותר, מעניין שדווקא שם חשבת על זה, כאילו שזה, כאילו את אני אומרת כזאת, מה דווקא המשמעות אתם בסוף. מהאחות שלך, אני תמיד רואה את האור. יותר אני חושבת דווקא לכיוון של המשמעות, כלומר, אז מה בדיוק. המשמעות בכל ה... אני בכל חושבת המרחב הזה? שהמסע הזה, המסע הזה, במיוחד שאתה על מדים, הוא מסע של מאוד משמעות, שאתה מבין
מה הערך שלך? אתה מבין מה הערך שלך על זה שאתה לובש מדים, צריך להקים כאן מדינה, צריך להביא, להקים משפחה, להתקדם. ואני כאילו ממקום מאוד חלוצי, אני בן אדם באופי שלי אובר חלוצית, וכל דבר אני חלוצה ומנסה מאוד לעשות ככה, בגלל זה גם התעקשתי אחרי הצבא לעבוד בגוף ציבורי, היו לי המון הצעות ככה לדברים פרטיים ועסקיים, ואמרתי לא, אני רוצה לעבוד רק בציבורי. כמו שבבדיקות הריון עם אביתר, הלכתי רק לציבורי, התעקשתי לא ללכת לפרטי, אמרתי לא, ציבורי. זה משהו מהבטן. מעניין. ככה נגעת באביתר, אז אני ככה רוצה, את הובלת את זה לשם. הקריירה הענפה, המון שעות של למידה, אנחנו יודעים שזה 24/7, זאת אומרת אם את עכשיו, לפני שתלכי לישון, את תקראי איזשהו מאמר, זה ברור שזה משהו שידליק לך איזה משהו שמחר בבוקר תיישמי אותו. קריירה תובענית, ואתם יחידנית, זה ממש לא משהו שהוא מובן מאליו. איך את מצליחה? זאת אומרת, גם מישהו שהוא יש לו את הצד השני ויש ילדים וכולי, לא פשוט לאזן בין קריירה נכון. לחיים, אבל איך את מצליחה בעצם לאזן את זה כאם יחידנית לאביתר המתוק? איך את עושה את זה? איך את מג'נגלת את הכדורים באוויר? אני צריכה להגיד שיש לי הורים מושלמים, אין כמוהם, הם עכשיו בייביסיטר פה, כדי לוודא שמישהו שם לא מתעורר, שהם באמת עוזרים לי המון, ואני אישית בן אדם שלא ממש ישן, אני כאילו כמה שעות שינה, לפעמים זה חולמת גם על העשייה, או מוטרדת מאיזה תקציב שלא קיבלתי, מתי ואיך אני אקבל אותו ואיך אני אקדם דברים. ומדי פעם אני קורסת בסוף, וזה מתעלפת כזה מעייפות. אבל אני חושבת שברגע שאתה עושה, אמרת, הספארקינג הזה, ברגע שאתה עושה מה שאתה אוהב, וכאילו אתה זורח מזה, אתה פשוט נהנה מכל דבר. וזה מרגיש כאילו אתה כל הזמן רק משחק, אתה כל הזמן רק בחוויה. אתה לא... עכשיו זה חלק של להיות כבחירה, כאם יחידנית שזה מבחירה. חששת שזה יעשה משהו לקריירה שלך כשהלכת לתהליך הזה? זה היה באמצע ישיבה, בכלל לא, זה היה באמצע ישיבה, שפתאום הבנתי, אמרתי, רגע, שלום, בת כזה, אבל אני כזאת, כן, אני טיפול כזה. שלום, אני רוצה בקשה לקבוע פגישה אחרת. בכלל לא חשבתי על זה, אולי אפילו זה טוב שלא חשבתי על זה. אני זוכרת שפעם אחת, כשהייתי באיזה, אז אמרתי לחברה שלי, אני מקווה שאני אסתדר. ואז היא אמרה לי, שרו לה, מי שזה היא יודעת, לפי הכינוי, יהיה טוב, הוא יהיה בתוך החיים שלך והכל יסתדר. ולפני כמה זמן דיברתי איתה ואמרתי לה, וואי, תקשיבי, זה פשוט, זה פשוט משתלב בתוך המשימות. לפעמים יחד איתי. הוא מבין לפעמים מה הוא סוגר לי את הוא הלפטופ או את הטלפון, כי הוא רוצה שאני רגע אגיע איתו. אז זה חלק מזה. יש ערכים או עקרונות מהחיים המקצועיים שלך שאת רוצה להעביר לאביתר? אז אני חושבת שאני מנסה. אבל אני כל הזמן צוחקת ואומרת שהוא בכלל לא דומה לי. אביתר הוא מתרומה, הוא תורם שככה פלפתי תוך המאגר ב-8200, באמת, 8200. 200, שואפת להוביל אותו ל-81, ואני משתדלת כל לילה להגיד לו באוזן, תהיה אותך נית בסייבר. ומה שאימא לא הייתה, אז לפחות שאתה תהיה שמישהו יביא את ה... רק ניתן איזה התראה ככה, איזה פרומושן לפרסים. יש לה כאן 8200, אז תזהרו, כן? אני תמיד צוחקת, אני אומרת, זה לא ממני, כל החשיבה הזה שלו, אין סיכוי. זה רואה אותו נרדם עם ספרים, יש לו גם ערוצי יוטיוב לאביתר שכבר זה, ויש לו עמוד שאני מתעדת, זה בלוג יחידני, מתעדת את כל הדברים שהוא עושה, או אני ככה מגדלת אותו, ואשכרה שם אפשר לראות, הילד כאילו כבר 50% עברית, 50% אנגלית, הוא כבר התחיל אפילו מאנגלית. אני משתדלת להנחיל לו ערכים של למידה במקום של חוויה. יש לו נגיד חדר משחקים, אז יש לו כוורת, אז כל השורה התחתונה של הכוורת זה מלא ספרים, דווקא לא משחקים. דווקא בגובה שלו, שהוא יושב ובוחר לו את המשחק כשהוא יושב, המשחק כאילו הוא לוקח לעמידה ואז הוא יושב,
שייקח לו גם את הספרים, שלא יסתכל על הספר כמשהו שהוא ללמוד, אלא ללמוד. והוא נרדם תמיד עם הספרים בבחירה. הוא רוצה, הוא יכול גם לקחת תמיד איזשהו משחק למיטה. היא לא מגבילה. איך הכנסת את האנגלית? אז קודם כל, מיסיס רייצ'ל, גיליתי אותה. אני לא מאלה ש... אל תצפה בטלוויזיה. לא. לומדים המון מטלוויזיה, בגיל 8 חודשים הוא ראה את הטלוויזיה, הכל בסדר. פשוט דואגת מדי פעם גם להאזין, ולהביא גם קלפים מותאמים, לעשות איתו חזרות. לפעמים אני עושה כזה עם אחיינים שלי, ואומרים, מה זה, ילדים בני 3 או 4 או 6, הוא יודע יותר טוב מאיתנו, אני אומרת לו, where is the goat? מראה לי. מערבב את האנגלית והעברית. אנחנו הולכים לגן חיות או להצגות, ואז אני שואלת אותו שאלות, לפעמים בעברית, לפעמים באנגלית, ואז הוא עונה לי בהתאם, או בעברית או באנגלית, או חלק חלק חלק. אז אני מנסה לשלב, ראוי להערכה שהוא כנראה ידע יותר טוב ממני, כי הוא כבר מתחיל דברים שאני צריכה לקרוא. מה הוא מדהים. אומר פה? מה זה אומר? זה מדהים. מצחיק. את צריכה לתת עם גוגל טרנסלייט איתו. כן, ממש. יש לפעמים דברים שאני בודקת איתם. חמוד. חמוד. אין דברים כאלה. אין ספק שזה מה שמניע בסוף, נכון? זה... זה רגע מאזן. זה פתאום גורם לכם להגיד... כן. כל מה שבא, את כל הרעשים, זה משקיט את הרעשים. של העבודה, של הלחצים. אבל אני חייבת להגיד לך שאני גם מסתכלת על זה ממקום, המון ממקום, כאילו נורא בא לי להתחיל דוקטורט, ואני כאילו אומרת, זה העתיד שלי ושלו. אני כאילו, אני אומרת, אוקיי, יהיו לו גם הפסדים, שהרבה אני אפסיד איתו, אבל זה גם בסוף בשביל שנינו. אני לא עושה את זה רק בשביל עצמי. עושה רק את זה בשביל שמי שלא המקום. יודעת שכבר 4 תארים כבר יש לה. כן, אני אוהבת ללמוד. זה מצחיק, אמא שלי תמיד אומרת, טוב, לפחות זה ישתלם שבכיתה א' רדפתי אחרי ילדות בכיתה להעתיק לך מהלוח. זה הדיסלקטיב. וואי, שרה, אני יכולה לשבת ולדבר איתך שעות, ולא, בכלל לא שמתי לב שיש כאן עוד הרבה אנשים שצופים בנו, אבל זה פשוט עולם מרתק, עולם מרתק של קריירה, של חיים, של בחירות מרתקות. אני חושבת שמה שמייחד אותך, הבחירות שלך, שהן הכי לא קונבנציונליות שיש, ומעיפות אותך לכל מיני עולמות. זה ממש ממש מרגש אותי, והכי כיף לי שאת בעצם מובילת החדשנות הראשונה שאני מראיינת, שזה נכון? הבחירה הכי טבעית שיש. אז תודה על הניצוצות, ואני רוצה ככה ממש לסיום, בהרבה הודיה, בהודיה גדולה, שבעצם לומר שזה איזשהו מסע. ואני רוצה גם אותך ואת כל מי שצופה בנו להזמין לזרוח ביחד, להביא טוב, להביא אור לעולמות החינוך ביחד, כי זה הדרך היחידה. והוספתי כאן גם איזשהו QR, אני אחר כך אוסיף אותו גם כלינק בפייס, אבל של מועדון של Sparkling Minds, שזה מועדון שהוא לא אני נוסרת איזשהו מידע, על איזושהי קהילה. זה ממש קהילה שמביאה טוב, וכל אחד מביא את הטוב בתחומו, ואני חושבת שרק בצורה כזאת אפשר להגביר את האור, כמו שאת אמרת מקודם. ושיהיה לנו ערב טוב, תודה ושנגביר לימור. את האור, שיהיה הרבה אור, וואו, גם אנחנו צריכים את זה. נכון. ושנעשה טוב, מה יש לעשות חוץ מטוב פה? תגידי לי, להביא ושהחטופים אהבה. יחזרו. אמן, אמן, אמן. טוב, יש הרבה דברים שאני רוצה שיקרו, אבל זה הדבר הראשון, זה הדבר הראשון. שיהיה טוב ושיהיה שקט. שלח לי שקט. שרה, אני בעיניי אוהבת זהו. אותך. לגמרי מאביתר. אני אוהבת אותך, ואני מודה לך מאוד מאוד על הזמן שלך, וגם לאביתר שככה נתן לנו את האפשרות בשעות שבדרך כלל את איתו. אפשר לאימא ככה להיות to sparkle us. אז המון המון תודה. דלי מורי. להתראות.